ג'טר ממהר, ליונס איתו, ג'טר עד הסוף, תומפסון לא מגיע לכדור חוזר, יכול וצריך היה למסור, תעדים, תעדים, שופטים לא שורקים, רנצ'יק משלים שתיים, ליונס, עושה תנועה יפה, עכשיו אין עשה, ליאו ליונס, מהלך יפה עכשיו, עכשיו רגליים קריאות מתחילות לעבוד לליונס, צד השני אוחיון עם ירידה מצוינת להגנה, יופי של עבודה של יוגב. הפעם הזו נדמה לי שהכדור היה צריך להיות של הטורקים. ירידה טובה מאוד של יוגב, אבל נדמה לי שזה הוא שהוציא את הכדור החוץ. כן. סימונס. פין פני. עוד ניסיון אחד, סימונס עכשיו. זה טוב. יוגב אוחיון פשוט נהדר, אתה רואה מאלה של ווילקינסון, כל דבר שהשלושת הזרים עושים עכשיו הוא טיפה בהילוך איתי. עוד עיבוד כדור, תראה כמה עיבודי כדור, בינתיים המאמן הטורקי רוצה פסק זמן, תראה מי מטביע כאן במלחה, תראה מי מטביע כאן במלחה, לא פעם ראשונה, יוגב אוחיון, לא פעם ראשונה בתנו. אמרתי לך בסוף הרבע שזה עלה לגודס בשש נקודות, יכול להיות שזה ישתלם לו בהמשך, הרגליים הטריות של ירושלים מתחילות לדבר. עוד עיבוד כדור אחד של הטורקים, יוגב אוחיון, קורא את זה יפה, עד הסוף, כמו גדול. סייטיס מגיע כדי לקבל את הכדור. מעיף מעליו את סימוס כדי לסדר את המזריקה, לא זורק. סייטיס של פעם היה מעיף את הכדור הזה כבר לסל. אבל בינתיים הוא מרבה למסור, ג'טר, פוגע עכשיו ל-3, עכשיו ג'טר, פינקני מגיע, עוד ניסיון סימונס, ירושלים מרגישה שיכולה להשתעשע קצת בטורקים, לא צריך להגזים בדברים האלה. מגזימים, מגזימים, עכשיו תראה את זה, קבל את זה, אופה, אופה. הכניסה הזאת, סימונס לא בא ברוטציה לקחת את הריבה. ברבע הזה 21-10 להפועל ירושלים. תראה, הנה אוחיון הולך על וושינגטון שלא שומר. איזה כושר הוא נכנס. עוד מעט יהיה חילוף. אנחנו לשתיים ורבע דקות האחרונות של מחצית. ירושלים עכשיו עם יוגב אוחיון. סימונס מהפינה וזה נכנס לשלשה. יוגב יפה, אתה יודע, הוא יטען. נתן גם ההתקפה לא מי יודע כמה. סימונס, 3 לבנים, אוחיון לפינקני. משהו בתפיסות הכדור של פינקני שם. הרבה פחות שלשות, ושוב להמשיך לעצור את וושינגטון שקלה 16 נקודות רובן במעבר. בצד הטורקי הם אומרים, אנחנו בפיגור רק בגלל איבודי הכדור, אם נפחית את זה נחזור למשחק. תודה, וושינגטון בינתיים עם החדירה, מצליח לצחות שם ירושלים. אוטרי סימונס. יוגב אוחיון, אם מקבל את הכדור חזרה, הוא מתרומם חופשי ועושה את זה יפה מאוד, יוגב אוחיון. כן, הוא הבין יוגב שבאמצע האזורית הזו להיות קבוצתי, תומפסון צריך להשתמש באורך שלו כדי להוביל אותו למקום ששם תבוא עזרה, ולא זה ולא זה לא קורה. הכדור הזה הולך פנימה, ליונס שם נחסם, פוגע ברנצ'יק יוצא החוצה, יש 5 שניות בלבד לשון ההתקפה. תומפסון מגיע לקאץ' אנד שוט, ופוגע. לראש בקיר לתוך הסל, חיכה עד שתהיה לו הזדמנות למסירה. טורקים כבר עם 12 עיבודי כדור, לעומת 6 של ירושלים. ירושלים לא מוצאת פתרון לבעיית וושינגטון, הוא גובר על כל מגן שלו, עכשיו החליף, יוגב אוחיון קיבל אותו, אולי כדי לעזור לתומפסון, כדי שתומפסון יבוא במצבי עזרה, אבל הוא בינתיים גובר על כולם. סייטיס. אוחיון, כדור לפוגע ברגל של רנצ'יק, שעון 24 חלל. סייטי שם בחילופי דברים עם וושינגטון. כולם מאשימים את כולם לסייטי, זה יורד ככה כעוס מאוד על הספסל. נכנס למספר 8, ג'נר, טופולוגלו. ליון, סבירה עליו. קוקייה ייכנס. דיג'ון תומפסון, יוגב אוחיון,
כדור טוב עכשיו לליונס מתחת לסל, יש לו שתיים, יש גם עבירה והריינר מספר 11 הוא ווילקינסון יוצא מן הכלל. יוגב, זה מהלך מאולתר, הוא קורא לאנטר לבוא, הוא יודע שההגנה תלך איתו ורואה את ליונס. יוגב בריכוז המשחק רואה מהלכים מראש, יודע איך ההגנה תגיד, כמו שהוא עשה עם סימונס. החוק הכי שמפורש בצורה הכי לא קונסיסטנטית בכדורסל האירופאי. אוחיון סימונס, אוחיון, אף אחד לא ניגש אליו, אוחיון עושה עוד שתיים. 63-51, 5.4 דקות אחרונות. אוהל דיו ליונס, מעביר אותו לאוחיון, קטנה לקוקיה, רק רשמנו לו כבר את האסיסט, כן, סימונס כמה תקפות ככה לא מפוקסות שלו. עכשיו זה ג'טר, בעצם שני מובילי כדור עכשיו על המגרש, זהו אוחיון. איזה כדור, איזה כדור, קרם דה לה קרם לקוקייה. 65-54 זו התוצאה, אנחנו לשלוש ורבע דקות אחרונות של רבע מספר 3, בוקר יחזור אצל הטורקים, שאוחיון עם ההתקפה. עוד לא את ססון אם הוא רוצה אותו. אנצ'יק איתו, מכניס כדור. עם האורך שאנחנו רואים את המבצעים היפים של יוגב מהערב, עם האורך של תומפסון, הוא אמור לשים לו יד בפנים, להכריח אותו לעצור את הזריקה הזאת מחצי מרחק שלו, ובהתקפה נדמה לי שאנחנו נראה ורסיות על התפקיד שהלך קודם עם הפיק אנד רול בצד עבור יוגב אחיון. 9 נקודות מתוך ה-16 של הטורקים ברבע הזה שייכות לרנצ'יק. הנה עוד פעם אותו ססון, שלשה, נכנס! נקודות ראשונות לשרון ססון, בזריקה הראשונה, עד הסוף. יוגב אוחיון, 6 שניות אחרונות, 5 שניות, אוחיון עם כדור לליונס, עוד אחד שלו, זה נכנס, יש נקודות נוספים מאשרים. הרבע שבו יוגב אוחיון מחזיק את ירושלים לגמרי. כל השאר עושים טעויות, כל פעם שהכדור הלך דרך יוגב קרו דברים טובים והיא יוצאת מהרבע הזה עם נזק מינימלי. 15 נקודות ליאו ליונס, 12 סימונס, 10 ליוגב, בצד השני 21 לוושינגטון, 20 לרנצ'יק. מיד הרבע האחרון, 73 ירושלים, 65 גלת עשריים. 81-72, אנחנו נכנסים אל 7 הדקות האחרונות של המשחק. אוחיון, תומפסון, רואה עכשיו מיאסייטיס, ססון, ליוגב, עוד שלושה אחת של ירושלים. יופי של התקפה, אתה יודע, ירושלים עכשיו עם 4 שחקנים נמוכים בעצם. בידיים של דיג'ון תומפסון. יוגב אוחיון, נעימי ברחוק רוצה את הכדור, יוגב רואה אותו. אבל ההגנה הטורקית מסודרת והוא לא יפתור. יופי, איזה יופי, איזה יופי ילד, יוגב אוחיון. אין חיפוי, אתה הולך לסל, אם יש חיפוי אתה מוסר. יוגב אוחיון, תצוגת כדורסל יוצאת מן הכלל הערב, 15 נקודות, 8 אסיסטים, עבודת מנהיגות גדולה. אנחנו עם פסק זמן שעוצר את השעונים על 5 דקות 42, ירושלים ביתרון 13 עכשיו. ואנחנו נכנסים לפסק הזמן הטורקי. אוחיון עם וושינגטון. כולם בורחים הצידה לפנות לו. עושה עכשיו את נעימי לשלשה, גם זה נכנס מטווח שלשות של ירושלים עכשיו. אוחיון. נעימי, עוד אחד משלוש, לא הפעם. נעימי לא מצליח לחטוף, זהו קאיה. ושוב קוקיה עם הגנה טובה, נעימי עד הסוף, יהיו כאן שתיים. ירושלים מגיעה ל-97 נקודות מול 83, פחות משתי דקות לסיום. וושינגטון מבין שלבד הוא לא יכול. יוגב מקבל, מחזיר ליובל נעימי. 7 שניות לישון להתקפה. נעימי רוצה.
אוחיון לשלשה. גם זה נכנס, יוגב אוחיון. יופי ילד. יופי ילד, 18 נקודות. שלשה שנייה שלו, 18 נקודות ב-73% מהשדה. 10 אסיסטים, מה עוד לבקש ממנו? וגודס שיחק כל המשחק עם הגארדים שלו עד שהוא מצא את הצמד הכי טוב היום, ולא בפעם הראשונה, זה שני הישראלים.